אשרי יושב בביתך, עוד יעללוך סלע. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו, תהילה לדוד, ארום ממך אלוהי המלך, ואברך שמך לעולם ועד, בכל יום אברכך, והללה שמך לעולם ועד, גדול אדוני ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר, דור לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו, הדר כבוד עודיך ודברי נפלאותיך עשיך, ואיזו זנורותיך יאמרו, וגדולתך ספרנה, זכר רב טובך יביאו, וצדקתך ירננו, חנון ורחום אדוני, ערך אפיים וגדול חסד, טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו ידוך אדוני כל מעשיך, והחסידיך יברכוך, כבוד מלכותך יאמרו, גבורתך ידברו, להודיע לבני האדם גבורותיו, וכבוד ההדר מלכותו, מלכותך, מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור, סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים, עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו, פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו, קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת, רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם, שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. הללויה.